שלום פרופסור חווס, אני מצטערת שהווידאו באונליין אני לא יכול לעשות, אבל זה עוד אופשן. אוקיי, so בשביל הפרויקט שלי, אני רוצה ללמוד על הנושא של עובדים זרים ומה הבעיות שלהם בישראל. So, מספרים ועובדות בשביל העובדים זרים. בסוף השנה 2012 היו לישראל 109,000 עובדים זרים עם אשרת עבודה. הם מאסיה, מזרח אירופה ואפריקה ומדינת אמריקה הלטינית. העובדים הזרים לעבוד בבניין, לעזור לאנשים זקנים, חקלאות, ענפי שירותים ובית מלון. So, עובדות על עובדים זרים בישראל. So למה יש עובדים זרים בישראל? מאז 1980 עובדים זרים עובדים בישראל. בשנת 1990 ראש ממשלת יצחק רבין לא לאפשר לפלסטינים עובדים בישראל, אז עובדים זרים הגיעו במספרים גדולים. בגלל בבעיות אבטחה בגלל האינתיפאדה ראשונה ושנייה, יש השתמשה עבודה זרה במקום עובדים הפלסטינים. עובדים זרים הם זולים. So, עובדים זרים המשיכו. עובדים זרים חוקיים ולא חוקיים. הרבה עובדים זרים לכתחילה עם אישור עבודה חוקיים הם הייתם. חוקיים כאשר הם מעבדים או שינוי עובדיהם. בגלל שהם שלמו הרבה כסף כדי לבוא ישראל, עובדים לא חוקיים להישאר כי אין להם כסף ללכת מהביתה שלהם. So, עובדים זרים ומעסיקים. So, אם המעסיק לא משלם או פיזי פוגע העובד הזר, העובד לא יכול לעזוב את העבודה מבלי להיות חוק, או מקבל לעצמו או עורש עובד זר יכול לבקש משרד הפנים להחליף עבודה אם הבקשה נדחית. עובד זר צריך לעזוב את הארץ פשוט. אם עובד זר לא עובד למרות שהם נמצאים במקום רע, שהם עובדים לא רישיון העבודה שלהם ולהיות עבריין. So, עובדים זרים במשטרה. בדוח שאני קוראת, המשטרה בישראל השתמשו אכזריות בעבודים זרים. יש שיפורים שבו המשטרה שברתה חלונות ונגנבה דברים כאשר מעצר עובדים זרים. לדוגמה, האיש שהוא עובד זר שאמר את כל הכסף שלו, רק 15,000, נלקח על ידי המשטרה. So, עובדים זרים וילדיהם. יש בעיה בישראל, זה הרבה ילדים מעובדים זרים שנולד בישראל ולימוד בבית ספרים בישראל. חוק עובדים זרים לא יכולים להביא את ילדיהם לישראל. חוק אם ילד נולד מאפילים, הם יהיו מאפיל. הילדים האלה לא יקבלו תעודה לידה שעובר זר נקווה. יש ילד מאב ישראלי שהם צריכים DNA מבחן. יש שיפור על ילדה בת 4 שנים שהיא צריכה גורש
שהיא נולדה לעבוד לעובד זר. האמא שלה מהפעילים והם נעצרו, בגלל שהיא לא חמש ולא בבית הספר שהיא תגרוש. למה אני בחרתי הנושא הזה? אני בחרתי את הנושא הזה כי אני חושבת שזה באמת מעניין, ואני לא למדתי על עובדים זרים בישראל, והבעיות שיש לכם. גם הסרטים שאנחנו ציפינו בכיתה היו מאוד מעניינים לאחר שאני ציפיתי בכם, התחלתי לחפש באינטרנט מאוד מידע על חוק עובד הזר בישראל וללמוד על סיפורים של עובדים זרים. היה קשה לשמוע, אבל חשוב. עובדים זרים ולא חוקיים באמריקה הוא נושא חשוב עכשיו, וזה מעניין לחשבת החוקים של ישראל והחוקים של אמריקה. באמריקה, אם אתה עובד זר שאתה יכול להביא את הילד שלך איתך, אבל אמריקה לא צריכה אותן הבעיות עם עובדים זרים שיש לישראל. ישראל רוצה להישאר מדינת יהודית. באמריקה יש עובדים לא חוקיים ומאפילים, אבל הם לא קטנים כמו ישראל. הסרט נודל שאנחנו ראינו בכיתה. הסרט על, סיכום של הסרט. הסרט על ילד בן 16 ואיך אמא שלו גורשה בחזרה לסין, ונודל הילד צריך להיות עם אישה ישראלית מירי, השם שלה מירי. בהתחלה נודל ומירי מפחידים במצב הזה. אז כסרטים ממשיכים הם יוצרים קשר וללמוד את כל דברים חדשים אחרים. אבל מירי רוצה לחזור את נודל לאמא שלו כדי שהיא עושה התכנית. היא מפרה את החוק ומסתרה את נודל במזוודה על מטוס לסין. היא לא רוצה לתת נודל למשטרה או למוסד, כדי שהיא עשה את מה שחשב לנכונה. נודל נולד בישראל, אבל לעבוד זר ולא חוקי, הוא אין לו תעודת לידה ולא חוקי. אם מירי נתן אותו למשטרה, שאולי הם גרשו אותו לבד, או נתנו לו למוסד. בסרט אנחנו ראינו בעיות עם עובדים זרים. האמא של נודל יש דרכון לא חוקית, ועם שם שלא היה נכון. האמא הייתה עובדת לא חוקית, והיה לו בן בזמן שהיא חיה בישראל. זה הסיבה שהיא גורש, וכי הבנה נולד בישראל. לא היה לה נראות בשביל נודל, ולא יכולה להראות המשטרה שהיא יש בן של תאים. נודל ממשיך. גם בסרט לא יכולה לעזוב נודל ומירי. ילדים בישראל מעובדים זרים היא בעיה גדולה בישראל. אם אני במצב שמירי, אני הייתי עושה את אותו דבר. למרות שמירי ונודל יש יחס חזק בסרט נודל צריך להחזיר לאמא שלו. אני חושבת שזה עצוב שמירי היה צריכה לעשות את זה בדרך לא חוקי, ולא היה אף אחד בממשלה כדי לעזור לה. גם הסרט שאנחנו ראינו, ילדים בשלט רחוק. הסרט ילדים בשלט רחוק על העובדים זרים
מתאילנד ולהבין את הקשר החכם שבין הורים תאילנדים לילדים הקשר שבנו עם טלפונים ומכתבים. הצלם בסרט פגש את התאילנדים ולומד מהם על החיים בארץ זרה ועל האמונה שלכם ועל התרבות שלכם. בסרט אנחנו ראינו החוק ישראלי על ילדים של עובדים זרים ואיך הם נשארים בתאילנד. בסרט שאנחנו ראינו כמה זה קשה להורים להישאר הילדים שלהם. הם דואגים שלא יהיו להם קשר חזק עם הילדים. העובדים הזרים מתאילנד לעבוד